מתחילים איתך. יופי, שישמעו אותי כי אני גיבר של הדברים. רק שתדעו המנויים שלו, אז רק שתדעו שאני חבר הילדים, אבל ממש שחקן מטורף מפה. אתה יודע כבר כמה מנויים יש לי? שתדעו שאפילו אם תתנו לו מנוי, אני אפילו ארשל אתכם בחברים, ואני אחד השחקנים הכי טובים בארץ. ויש לי גם אפילו את סרדו בחברים, סרדו בן דוד שלי, סרדו גיבר. כולם ירדו עליך בתגובות שהוא לא באמת דוד שלך, שתדע. הקורא. תלחץ קל. היוטיוב יעשה לך חרם. לא נורא. תלחץ שם, אני רוצה את הפאמפ משהו מוזר. נו, זה הפאמפ הסגול הזה, איך קוראים לזה? שכחתי אקזוטיק, את הפאמפ הסגול הזה. ננסה להשיג. תזכרו, יש לנו הגרלה על V-Bucks. קודם כל, מה שצריך לעשות זה לתת לי עוקב ולייק. זה רנדומלי V-Bucks, אני לא באמת יודעת. קניתי את זה, אמרו לי שזה רנדומלי. ויש לי גם הגרלה על משתמש. מתי שאני אקל 50 עוקבים, יהיה הגרלה על V-Bucks, ומתי שיהיה הגרלה על מהעוקבים, הגרלה על המשתמש. רק שתדעו שיש לו משתמשים ממש שווים. גם לי יש משתמש אחד השווים שעלה לי משהו כבר 2,000 שקל. אני לא מעביר אותו, כי צריך גם משתמש טוב, מלא סקינים. יש לי אולי את הסקינים אפילו. שתדע שאתה יכול לאנקונינה לקנות, לשלם, אתה יודע שיש משתמשים? מי שלא יודע, יש לו גם את טראביס סקוט. כן, באמת, אבל הפעם יש לו את טראביס סקוט. יש לי סקינים ממש נגידים. לי יש את איך קוראים לזה? את אני לא זוכר איך קוראים לזה. יש גם את חבלי. וואטה, הוא זרק עליי מלא כלבים, זה לא ממדתי. בואי נצליח שתבוא להביא אותי. אלכס שחקן הכי טוב. למה הכלבים האלה זה כזה אוהב? יש דברים שאני לא מבין למה שמו את זה במשחק, באמת. טראני סופרמן. ואם נגיע ל100 לייקים, אפילו 20, נעשה עם הילד שפה איתי עוד סרטון. מלא. תעזו אותי. איך ארנוק? שמכאן? תיזהר מלא. הוא פה, זה וואן. פרק אותנו הולך על מישהו אחר. נץ. רק שתראו ששווה לעקוב אחריו. אני... כן, שווה. כן, גם הוא עוקב אחריי, נכון? כן, ואני הכרתי אותו, ורק שתראו שאני שחקן אחד הטובים. וואו, הוא לבן, אל תהיה אפס. די, הוא לבן. הוא שם מדקיט. נו, תבטרים אותי. אתה יודע שאני הולך להתאבד עכשיו. אתה לא. תבוא, די, תבוא אליי. טוב, גם ככה אתה תהרוג אותו. יופי, בוא. תרים אותי. אם היית נופל, למה לבנות? תרים ככה, כאילו מישהו יהרוג אותנו. כדי שהחבר שלו לא פתאום יבוא וידפוק לי סנייפ לפנים, או פעם, או שיקפוץ עליהם כפפות, לא יודע. יאללה, בוא.
בוא לבוס, רצית ללכת לבוס ואתה לא בא בסוף. מה אתה רוצה? הוא אומר לי בוא לבוס, ואז אחרי זה הוא לא בא. אין לי מרסס. פשוט קח כל מה שאתה רואה. נכון יש את ה-A המטורף הזה של העונה שיש לו הוא אחד הטובים. אם אתה יש לך אותו זה תמיד מלא לבוס, ממש מלא. חכה עם הבוס, קח לך עלות. קח לך. התחלתי לרוץ. אש, פתחתי באש. יש לו את הקטע שאם אתה מוריד לו את הצדדים, יורד לו ממש מלא. לא יודע, אני בא לעזור לך. איפה הוא? נגמרו לי הכדורים, מה אני עושה? לא יודע, אין לי כדורים גם בשיט אבל... אני חייב כדורים, אני לא יכול פשוט לראות עליו שום דבר. יש לי רק... איזה מצב? למה אתה צריך? זה SMG. אין לי ל-SMG. כמה, איך, באיזה מצב כדוע. יש לי ל-AR. חמור, הורדתי לו אחד. אני מפרק לו את הצורה, אל תדע. אם הלך לפרק לי את הצורה, הוא שחקז אותי. כמעט מת. נראה לו בצדדים הכי חשוב. פגוע מלא. למה אני מורה על זה בשביל דבר? כל הנה כמעט. קבור אותו. מץ, תרגע, מץ. מת. קיבלנו את הגרוע. שאבתי הכל, אל תתעצבן. הבעיה. קטנה. רק שאבתי הכל, לא עשיתי בכלל שום דבר. אוי, לא עזום. יש לי חיים, אני חושב. רק שתדעו אתם תמיד חושבים שלא כדאי לעקוב אחרינו כמעט מילואים והכל, אבל רק שתדעו שאפילו אינדגל בכבודו ובעצמו התחיל מאפס צלמים. אז אם תעקבו אחריו, יכול להיות שהוא יהיה אינדגל עולם, ואחרי זה יכול להיות אתם הסצלים הראשונים שלו. השבוע הזה מטורף לפעמים. בואי נחסים את שלך באיכות טובה. כן, אבל אני לא מעלה הרבה סרטונים ליוטיוב. אני מעלה מאשר לטיקטוק, מאשר ליוטיוב. כי יש לי שם הרבה יותר רבים. אני יכול לפרסם אותי בטיקטוק. אבל עדיף לעשות ביוטיוב. אני פשוט מפרסם אותי בטיקטוק. אני יכול לפרסם אותי, אבל אני לא עושה את זה. איך אתה לא מאמין? איזה... טוב, אני לא מאמין. טוב, יש עליו את המשפלצת הזאת. למה אני שונא באטל רויאל? יש את הדבר המטומטם הזה שכאילו... לא, זה הדבר הזה. המשפלצת הזאת שאתה מבוזר לך ששים ואתה מת. מה אתה עושה? תתקדם. בסדר, הרי יש שם מישהו מת, אחי. יש לי לוט מטורף. קח את האקזוטי. אתה יודע שאתה יכול לעלות לטיקטוק בשיטה שמצאנו במפת למוורס. אוקיי, תקשיבו, אם אתם שומעים את זה, תקשיבו, כי יש לי סוד מטורף למפת למוורס. זה מפת צבעים כזאתי, שעברו עליו, תקשיבו. זה איך לנצח כל משחק. אם אתה מלך... היא מלא. מי אתה בכלל? כהן, אתה מפריע לי לספר לקרובים שלך. מה שאני בא להגיד לכם זה שיש את הדרם הגן המיוחד, והדרם הגן המיוחד מביא לכם כוח כמו של פלורובוט כזה. שאתם מרחפים ואין לכם פלורובוט. יש לו מתקית. יואו, זה לוט, אחי, וואי, למה אני מחזיק לך את הלוט? למען השם. אז אתם צריכים לקחת... הוא סממק. אז אתם
צריכים לקחת את הרמב"ן המיוחד, ולקחת גם את הדיגל של הפיראטים האלה שמעיף תחילה. טראביס סקוט, אתם רואים שיש לו סקין של טראביס סקוט? סתם. אין לו באמת סקין של... לא, כהן, בוא נצא. כהן, אתה באמת מקליט? אולי נראה להם איך לעשות את זה בלמה וורס. באמת אני מקליט, מה אתה רוצה? אז בואו נראה להם את הלמה וורס. לא, יש לי עוד 5 דקות סרטון. כאילו, יש לך מגבלה של זמן. כן. אז נו, אני יכול לעשות לך את זה בשנייה. פשוט תגיד להם שיצפו בי, סבבה? בשיטה אחד הטובות לניצחון בשנייה. ואחרי זה אתם תעלו לרנק אנריל 3 כוכבים. מפת הלמה וורס היא מפה מאוד מאוד קלית, הרבה פורשים עליה, אותי שמעתי, זה מפה אחד הקומות. כולם פורשים עליה, לא יודע למה, זו מפה ממש סבירה, לא משהו מיוחד. ממש אפילו מזעזעת, אם אני אגיד לכם את האמת. פשוט הורסת, אתה לא יודע מה. זאת מכריחה אותך לסרטון. בסדר, אחרי זה נעשה עוד סרטון, ואז יהיה לי 2 סרטונים לעלות. הוא מחפש אותנו, עד שאתה מוצא אותה, אימא לי, יאללה. הוא כהן, תעזור לי למצוא אותה למולדת. כל מי אתה יודע, אם אני רואה אתכם ברחוב, שתדעו, אנחנו גרים במסע וציר. אני בא לפעמים לקניון לשאול אם אתם עוקבים אחריי. אני בשוק. כהן, אני בשוק טוטלי, אשכרה זה לא קיים יותר. יש, זה לא קיים יותר. סתם, זה קיים, תרגעו. הרסתי לך את החיים. כפי שאתם בוודאי, למה וורס, זה המפה, כפי שאתם רואים, אז יש, כהן, אתה צריך להגיד להם שיצפו בי, סבבה, אחרת הם לא ידעו. זה לא הגיוני לצפות בך. אז פשוט תמות לפות ואז תצפה, סבבה? טוב, תעשה את זה בלי אנשים. בלי אנשים. אוקיי, בלי אנשים. עם אנשים, אז איך אתה רוצה לעשות את השיטה? כן, אמרתי לך. אתה אומר לי, תעשה בלי אנשים. הנה, שמתי עכשיו עם אנשים, שים רדי, אני אראה להם. זה בלי אנשים. הנה, שים רדי פשוט. תקשיבו, זו שיטה ממש טובה. אני המצאתי אותה, לקח לי הרבה זמן לחשוב. אבל אם השיטה הזאת עובדת, כולכם חייבים להירשם לערוץ. תירשמו לערוץ, כהן, למה אתה לא אומר להם להירשם לערוץ? יש לנו 2 דקות סרטון. אנחנו לא מספיק. תירשמו לערוץ. אבל כהן, אחרי זה תערוך את זה, סבבה? אני אנסה לערוך. אני לא יודע לערוך. תירשמו לערוץ. כהן, תגיד להם להירשם לערוץ. תירשמו. וגם תשימו לייק. כמה מינויים יש לך, כהן? כמה? 12. 12? אז תגיד